לא. חכה. חכה, חכה. צנח, צנח. טיפה יותר שמאלה להוציא אותו. כן, מסתובב גם יפה מאוד. לא, בואו נעשה פלייאוף. אולי הייתי נותן לו נגיעה של אפ, נגיעה.
כן, זה סבבה לדעתך? קאי כאן נמוכה מאוד, אבל... Yep. לא רואה את המטוס. מה, זה היה זריקה סופר חלשה, ואני מרגיש כאילו משהו שאומר לך להישאר. בסדר, הוא קצת... זה שנשבר או שנחת במים? כן, כן, צנח אותו באפווינד או משהו. עכשיו הוא נכנס יותר מכמה. דברים יפה, אה? כן, הוא לא מסתובב.